יום השואה מאחורינו, כמו בכל שנה, משלחות נוער ישראליות יצאו לחוות מקרוב את שרידי הזוועה שהתרחשה על אדמת אירופה. אבל הפעם לא נוער אנחנו מביאים, הפעם נראה חלק ראשון מכתבה שהכין גידי קליין מעניו על מסעו לפולין למחנות ההשמדה. לזכור ולא לשכוח. עשרים ושבע לשישי 09, אנחנו בפולניה. קבוצה שמדריכים אותה שתי בחורות מהעמק, אחת סנאית ואחת עידית. הרובע היהודי, כל הרובע הזה הוא בעיר העתיקה של קרקוב. מאוד יפה, מאוד מעניין. רחובות רחובות שנשמרו, האנשים כמובן נרצחו, אבל הבתים נשארו. אני מראה לכם כל הזמן רחובות ובתים שנמצאים בתוך הרובע היהודי. חלקם היו בתי כנסת שהיום אין להם שימוש, כי אין כאן אף אחד, אף יהודי. והפכו להיות מסעדות, משרדים, בתי מגורים, בכל אופן כלום מבחינה יהודית. כל החצר שצילמנו היא בקטע של רשימות שינדלר, קטע של איסוף היהודים והבריחה של הילד הקטן, והכל בחצר הזאת. גטו, שהוא בעצם היה קטן מאוד, מיועד ל-400 איש. מה שנשאר כאן בעיר קרקוב, 18,000 איש נכנסו לתוך הגטו. המקום הזה חסר תשתיות לחלוטין, אני לא בטוחה מה מצב התשתיות היום, כן? גרים כאן, גרים על זה. ואתם יכולים לראות את המדרגות עץ. אנטרטה לזכר נספי מחנה פלאז'ה. כל מה שאתם רואים פה, כאן היום השרפות, כאן שרפו את היהודים, כאן השליחו אותם, כאן קברו אותם, את אפר, אפרם. האנדרטה, הכתוביות, וזה מה שנשאר במחנה. זה היה הקבר, הקברים, פה למטה. אנחנו מסתובבים בתוך המחנה והולכים מדחור כדי לספוג את האווירה. קשה מאוד. עבודה משחררת.
זה הצריף של קליטה ומיון, הצליף הראשון. כל זווית שאתה מסתכל פה על המגדלי שמירה, על הגדרות, על הבניינים, אתה נזכר בסיפורים. בלוק 24, נקרא בפי הבריות בלוק הזונות. אנחנו נכנסים לתוך בלוק 4, שמהפך להיות מוזיאון. אני יצאתי מהמוזיאון מכיוון שהרגשתי שאני עוד אותו מתמוטט. אז אני יוצא לקחת אוויר. זה הבית של רודולף הס, שהיה מפקד מחנה אושוויץ. כאן הוא חי עם משפחתו, אפילו נולדו לו ילדים פה. וזה מקום המשרפה שבאושוויץ, הוא היחידי שיש כאן, היתר זה בבירקנאו. זאת הערובה שיוצאת מהמשרפה. 2 מטר מהמחנה, הוא 4 מטר ממפקד המחנה. וזה עמוד התלייה שבו אחרי משפט של שנה תלו את רודולף הס. אלה פסי הרכבת שעוברים מאושוויץ לבירקנאו, ואנחנו הלכנו בצידי הכביש. כשנכנסים למחנה, ומצד ימין, זה מחנה הגברים. 22 מבנים. צד שמאל של השער, במחנה הנשים. יש לנו הזדמנות לראות מה עובר על אסיר שמגיע לבירקנאו. רובם הגיעו לבירקנאו, לא שרדו דרכם. בפועל, עד 43, לא היו קירות בכלל. אלה הם הבלזיות. הגלה שעשו בו את הגופות. זה הצריף של מנגלה. שאנחנו רואים כאן במענף עינינו. הבלוק הזה שהיה כל שיפו את המלאי. כלומר, אם זה היה גז מלאים, שובים מדויקים איך עובדות המשרפות האלה, כדי לא לבזבז אותן. ועוד ורק 3 גופות נכנסות במשרפה, ויש 5 משרפות. אבל כל מה שאתם רואים עכשיו במשרפה, זה הכל מקום שהיה משרפות פה. 6,000 איש בלילה.
שמי רבה מברך לעלם ולעלמיה, התברך והשתבח והתפאר, והתרומם והתנסה והתהדר, והתעלה והתעלל, שמי דקודשה בריחו. לעלה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן באלמה ואמרו אמן. אמן. יהיה שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. אתם המוצאים מאכל חם ופני ידיד בשובכם הביתה עם דמדומים. התבוננו ראו, הזהו אדם העובד בביצה הקרה, הוא שאינו יודע מנוחה ונלחם למען פת לחם זהירה, שבעבור כן או לא לבין מוות היה. התבוננו ראו, האם אישה היא זאת, בת בלי שם ובלו שיער, שלא נותר בה עוד כוח לזכור, שעיניה ריקות וצונן חיקה כצפרדע ביום חורף וחפור. הרהרו וזכרו כי כל זאת ערה, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווכם לחקוק בלבבכם, ושיננתם אותם לבניכם, בשבתכם בבית, בלכתכם בדרך, בשוכבכם ובקומכם. והיה כי תדומו, יובדו בתיכם, ויח בכם החולים מכף רגל עד קודקוד, ויהפכו מכם פניהם יוצאי חלציכם עוד. זה היום, חבר'ה. מה שאתם רואים את הכתובות, זה היום. בעיר יהודית שהייתה, כן? אין כאן אף יהודי בכלל. את מי הם רוצים? אין לי מושג. כבדנו את גודל העינויים והדם הטהור של הנרצחים. פולינה העממית הקימה אנדרטה זו להזהיר לדורות הבאים את הפשעים שנעשו על ידי המשטר ההיטלראי על אדמת פולין. אחד מקברי האחים, 8,000 יהודים נרצחו פה בחתיכת יער הזאת, וקרובים פה בקבר האחים ועוד 2,000 פולנים. Please.